אוקיי, הסוד להסתוות טובה הוא להתאמה בטבע. להשתמש בצבעים של השטח לטובתך. ובגלל שאנחנו נמצאים ביער, אני חושבת שזה ברור לכולם באיזה צבעים אנחנו צריכים להשתמש. אוגו, אתה רוצה להסביר לנו מה זה? זה? בשמחה, כמו שאתם בטח יודעים, בספר אומנות המלחמה כתוב שבקרב אתה צריך להיכנס לאור של האויב. כלומר, בגלל שהאויב יודע שהלוחם שמולו ינסה להסתוות, הוא יחפש דווקא אנשים בצבעים של היער. מסקנה מתבקשת לעשות בדיוק ההפך. כשהלוחם יראה אותו עם הבגדים האלה, הוא לא יאמין שמישהו עשה דבר כזה מטומטם, וככה אין סיכוי שהוא יחשוב שזה אני. אז מה את אומרת, להישאר ככה? ממש לא. אני מזכירה לכם, היום זה רק אימון, אבל בעוד כמה ימים יש לכם תחרות הסתוות מול הרקולס, ולהזכירכם התוצאה עכשיו היא 2-2, אז אתם צריכים להיות בשיא הריכוז, אוקיי? אתם מתחלקים לזוגות, אתם הולכים להסתוות, ואז אני הולכת לחפש אתכם. איפה יונתן? הוא עוד מעט יגיע, אז שאף אחד לא יתפוס לו את דני. יונתן יכול להיות עם ליאם. אני מאמרת על הראש של אוגו במשימה הזאת. עוד רגע תבלע את זה. דווקא טעים? לא. עכשיו גם לך יש. גם לך. טוב, יש לכם 5 דקות להתחלק לזוגות ולהיעלם. הלאה. יש לך רעיון איפה נסתווה? דווקא באה לי טוב המשימה הזאת. מתאים לי עכשיו להתקע על איזה עץ באמצע היער. למה? כי בטוח שקוראים לך דברים טובים בזמן האחרון. איזה הלוואי, תאמין לי, הייתי מעדיף. שיהיה לך בהצלחה על העץ. אנחנו ביחד. בטוחה שאת רוצה, כי אם זה תלוי ולא ימצאו אותי בחיים. בדיוק ככה הרגשתי אחרי שרועי עזב אותי. אני חושבת שאם הייתה אז משימת הסתוות, הייתי נשארת עד היום בתוך איזה שיח. תחבים איפה שהתחבנו פעם שעברה? אני פשוט כבר קבעתי עם רונה. תבלי, אני יכול להסתוות איתך? כן. בטח. טוב, כל הזוגות להתאסף מולי. טוב, יש לי רעיון ענק איפה להתחבא. זה לא מקום מסוכן אבל, נכון? לא, אל תדאג. אני לא דואג, אני שאלתי בשבילך בגלל מה שעברת וזה, אני דואג לך. דני, יש לך שיחת סקייפ במועדון. טוב, אתם יכולים לחכות לי במשימה? טוב, אז אני מזכירה לכם, זה תרגיל קצר יחסית, היכרות בסיסית עם השטח, הסתוות קצרה, אז לא להתרחק יותר מדי, וממש לא לעשות מלכודות כמו בשנה שעברה. אדם, אתה מקשיב לי? בשביל מה? גם ככה שעה את אומרת אותו דבר. מה אמרת? יאללה, כבר עדיף נצא להסתוות המטומטמת הזאת שלך, במקום שתחפרי לנו עם השטויות שלך. אדם, עוד מילה אחת תעף לבקתה. לא צריך עוד מילה, הנה, אני עף בלי שום מילה. אדם, בוא הנה. אדם, בוא הנה, אמרתי לך. אז אמרת, מה, את אבא שלי? חכו פה. יש פה מישהו? אני לא רוצה להפריע, פשוט אמרו לי שיש לי כאן שיחת סקייפ. אתה הכנת את כל זה? ליאם עזר קצת, למרות שקצת רבנו כשהוא התעקש לשיר בעצמו. טוב, בואי אני אוריד לך את השטות הזאת מהראש. זה לא שטות. אמרתי לך שאני רוצה לצאת להסתוות. אני חשבתי שכל זה ישמח אותך. מה ישמח אותי? שאתה מחליט בשבילי מה אני רוצה לעשות ומה לא? טוב, אז אולי באמת היה עדיף לא להפתיע אותך עכשיו אחרי מה שעבר. אתה פשוט לא מבין, אה? מה קורה, אדם? אני מכירה אותך לא מהיום, אני יודעת שעובר עליך משהו. איך רואים שאתם צריכים פעילות הסתוות? קולטים אתכם כבר מכאן, יאללה, כנסו. טוב, תשתו מים, הפעילות נגמרה, עמדתם הרבה זמן בשמש וגם תורידו את צבעי ההצבעה.
אתה רוצה לדבר, אדם? אולי אני יכולה לעזור? עדי? אני יכול לדבר איתך בחוץ לרגע? כן, האמת שגם אני רציתי לדבר איתך. וואלה. אני יודעת שעובר עליך משהו. מיקה, אולי כדאי לעזוב אותו קצת, נראה לי שהוא רוצה להישאר לבד. את לא העורך דין שלי. סליחה, רק רציתי לעזוב. אז אל תעזרי ואל תדחפי את האף לעניינים שלו שלך. תמשיכי לחיות את החיים המושלמים שלך ותעזבי אותי כבר. תרגיע את הדיבור הזה, ליולי. מה תעשה? לא, תתרחק. לך תנשום אוויר בחוץ, אנחנו נדבר אחרי שתירגע. מבינה עדי בדיוק שהם חושבים שהכל אבוד, שכוחות הרשע הולכים לנצח. בוא, על זה רצית לדבר איתי? מה? לא, אני התכוונתי כאילו לדבר איתך קצת, ואז משם השיחה תתגלגל. את יודעת. לאן תתגלגל? לא יודע. זה כל העניין עם שיחות מתגלגלות, למשל... אני יכול, למשל, את יכולה ללכת לפה נגיד? תלכי לפה, אחרת השיחה לא תתגלגל. עוד טיפה. ואז, כמו בשר הטבעות שיבת המלך, סליחה, כמו בשר הטבעות שתי הצריכים. אוגו, די. מסי. אני מרגישה שאנחנו כל הזמן מדברים מסביב, אבל אף אחד מאיתנו לא אומר את מה שאנחנו באמת מרגישים. אוקיי. כשאמרתי לך שאני רוצה שנהיה רק ידידים, אז אני לא באמת התכוונתי לזה. אני אמרתי את זה כי אני חשבתי שזה מה שאתה רוצה, אז פשוט... מה, באמת? כן, אוגו, באמת. אז... טוב, אתה רוצה אולי לנשק אותי? עכשיו? זה לא היה אמור להיות ככה. אתה עשית את זה? כן, אבל אני התכוונתי להציל אותך למה עשית את זה? אתה אמרת תמיד את הקוד! אל תדברו איתי יותר בחיים! עדי, אני... אתה אמרת עכשיו! הנה, שעה אני מחפש אותך. לא יכולת לשים שלט אני כאן? מה אתה רוצה? לראות שאתה בסדר. אני בסדר, ראית עכשיו אתה יכול ללכת. מה קורה? דבר איתי. עזוב, אני סתם מבאס. יאללה, קדימה, יש לי פה משהו שיוצא אותך מהבאסה. שים, קדימה. יאללה, אף על הרגליים. יאללה, קום, תתחיל להרביץ. מה, אתה מהרקולס יותר חזק? יפה. לא מבין, אני מצאתי את זה בארון, בחדר כביסה. ארי זרק שם כל מיני שטויות כאלה, היה שם טיסנים וטלסקופים ורובי אוויר ישן. אין, בבית אומנם אנחנו לא חלמנו שיהיו לנו דברים כאלה. במקום מגנים היינו משתמשים במגבות. טוב, השתפרת. אז קיצור, בגלל שלא לנו דברים כאלה בבית אומנה, אז הייתי בונה את כל המשחקים האלה בעצמי. היה לנו גג כזה עם שיפוע, שהיינו עושים ממנו מגלשה אדירה. אני עליתי על המשחק הזה, כי פשוט אנחנו... תשתוק בבית אומנה המטומטם הזה שלך? אתה, מה יש לך? הגיע הזמן שמישהו ילמד אותך לשתוק, אבא שלך ברח, לא היה מישהו יעשה. לא נכון, הוא לא ברח! ברח, נעלם, מה זה משנה? לא היה מישהו יגדל אותך. הוא כאן רצה לגדל אותי. כן, אז איפה הוא? בכלא!
אפשר? אני מצטערת מקודם. אני יודעת שניסית לעשות בשבילי משהו טוב, וזה מקסים. אבל זה לא מה שצריך. אני יודע, ואני מצטער. אני הרגשתי כל כך אשם בגלל כל מה שקרה לך, שכל כך רציתי שתסלחי לי סלחתי לך, באמת. דני, זה לא יקרה יותר, אני מבטיח. רק את תחליטי מתי אנחנו נהיה ביחד ומתי לבד. על זה בדיוק רציתי לדבר איתך. על מה? על להיות לבד. אולי זה מה שנכון עכשיו. אני לא מבין. אולי כדאי שלא נהיה זוג. שנהיה כל אחד לבד. מה? למה? כי אני צריכה להקל את כל מה שקרה. רק הרגע יצאתי מהכלא של הגנרל הזה. לפני זה הייתי תקוע שבועיים בחדר כביסה, ובין לבין ראיתי אותך מתשק עם נינה. נשבר לי הלב, יונתן. אני לא יודעת אם אני יכולה לעבור את זה שוב. דני, הנשיקה הזאת היא הייתה טעות. אני הייתי צריך להקשיב לך, את צדקת מההתחלה. ואני נשבע לך שאני גמרתי עם הלוחות ועם כל השטויות האלה. רק את חשובה. אני מצטערת, יונתן. מצטערת. אני לא מוכנה לעבור להתנהגות הזאת בשקט. אף אחד לא אמר שנעבור על זה בשקט. להפך, אנחנו נעמיד את אדם במקום, נשאיר אותו מהפעילות הקרובה, ואם יהיה צורך גם נסלק אותו מהמחנה. כן? אני מחפש את ארי ועמליה בראון. אני ארי, זאת עמליה. מי אתה? עורך דין יהושע גלייזר. עורך דין? מה העניין? עניין כספי. הבנק החליט שכל החשבונות של מחנה גליס מעוקלים. מה? לא יכול להיות. אבא שלי סגר לנו את כל החשבונות. מה זה אומר? שאם לא תשיגו כסף תוך 24 שעות המחנה ייסגר.